קטנים, שכל אחד עומד פה לעצמו, היא סומכת על זה שאנחנו נחזור בחזרה למשרדים שלנו ולחנויות שלנו, וננסה להקים אותה מחדש, וננסה עוד פעם בתוך הבירוקרטיה המטורפת שיש במדינה הזו, ננסה עוד פעם להזדחל ולמצוא את הדרך לעשות איזשהו שקל או זה. רוב העצמאים פה מרוויחים בקושי כדי להתקיים, בקושי. אני מכיר בעלי מסעדות ואני מכיר בעלי עסקים ואני מכיר זה. עכשיו אנחנו יכולים להמשיך לבכות וכל אחד יכול לבוא ולהגיד, אבל אם לא תהיה פה התארגנות רצינית שלנו, ואם אנחנו לא נראה כוח, זה לא יעזור לנו, הם ימשיכו להשתין עלינו בקשת. אנחנו חייבים פה התארגנות, אנחנו חייבים פה עורכי דין, אנחנו חייבים פה רואי חשבון, אנחנו חייבים פה אנשים שביחד נקים כוח, וביחד עם הכוח הזה נלך גם לממשלה, גם להפגנות, גם לחסימות כבישים. הם חייבים לראות מאיתנו, הם חייבים לפחד מאיתנו. הם מפחדים! הם חייבים לפחד! הם מפחדים! ולבוא ולצאת בכוח גדול מאוד. תודה.